But if you stay, I'll make you a day like no day has been or will be. בעיקרון לפרויקט הזה קוראים If You Go Away, זה יצירה שלי. היצירה היא על דמות מרכזית שיש לה כל מיני פנים, וביום היא ילדה רגילה, אישה רגילה, חסודה אפילו טהורה. בלילה היא מלכת צעד ומאזו. יצירת מחול ווידאו. זאת אומרת שהיא בשתי גרסאות, גרסה אחת לבמה, שבה אני מופיעה בהופעה חיה, ועל מסך שתלוי מעליי יש התרחשויות שלמות שאנחנו מצלמים אותן היום, והגרסה השנייה תהיה לוידאו.